נציג את עצמי, קודם כל, אני עלי שעבן, אני מחיפה, טכנאי מיקס ומאסטרינג, מפיק, יוצר, לרוב אני מפיק היפ-הופ, יוצר רימיקסים לדי-ג'ים, לחתונות, מרצה לתוכנות עריכה, קיובס, אבלטון, ומרצה די-ג'י בתוכנת טרקטור. וכמו שאתם מכירים, בטח דיברנו על זה, אנחנו בימים קצת מורכבים, קשים לכולנו. והתכנסנו כאן בשביל להעביר קצת זמן ביחד, שבזמן הזה אנחנו נתנתק קצת, נתרנן, ואולי גם נחווה ונלמד משהו חדש, נכיר אנשים חדשים. אז לטובת זה הכנו איזה סדנה היום. הכנתי סדנה שהיא בעצם מדברת על איך לגשת לרימקס, איך להתניע רימקס מסוים לשיר שאתם אוהבים, מה השלבים הראשונים שאולי כדאי לכם לדעת שמבחינה טכנית, מבחינה מחשבתית, ומשם יש לי כמה דוגמאות. באמת היה לי פתוח פה איזה 20 רמיקסים שרציתי להשמיע לכם, צריך לחפש שוב כל מיני דברים בהיסטוריה, אבל נעביר את זה בכיף. עכשיו, אני רציתי לעשות סבב היכרות, להכיר אתכם קצת. תסלחו לי, אני אדלג על זה בשביל להרוויח יותר זמן ונספיק עד אחד לעבור כמה שיותר דברים טכניים. רק אני אגיד, אלי, מבחינתי אין הגבלה של זה. אתה יכול להמשיך, כאילו התחלנו בטיפה איחור, אתה יכול ללכת טיפה, אין לחץ. אתה לא צריך לקצר את ההרצאה שלך, לא, הכל בסדר. אוקיי, 100%, 100%, אני שמח לשמוע. אז כן, אז בואו נחזור לתוכנית המקורית. אני אשמח להכיר אתכם חברים, אשמח לשמוע מאיפה אתם, מאיזה גיל, מה הרקע המוזיקלי שלכם, ומשם אני גם אקבל אינדיקציה איזה דברים הכי חשובים לכם גם לדעת ולאן לכוון אתכם. אז בואו נתחיל. מי כאן רוצה להציג את עצמו? אתם רוצים יאללה, שאני אגיד את זה שיש מתנדבים? מי רוצה להתחיל? ערד, אני אתחיל. אהלן ערד. אני בן 23 מקיבוץ בעמק חפר. ההיסטוריה שלי במוזיקה, הייתי במגמת מוזיקה מתופף, והתחלתי גם בתיכון להיות די-ג'יי. אז יצא לי לעשות כמה עשרות אירועים, וכרגע אני בעיקר מתעסק בהפקה, ומצפה להתחיל ללמוד את ה-BSP ב-BPM השנה. הצלחה, נעים להכיר ערד. תודה. יצא לך לעשות רימיקסים לפני? ניסיון ברימיקסים? יצא לי קצת את האמת, כן. כי אני מנגן גם רימיקסים במסיבות, אז רציתי גם... השנה יצא לי לעשות אחד, אבל בעיקר הפקות לאומנים, זה מה שמעניין אותי. נעים להכיר. מי עוד רוצה להציג את עצמו חברים? שמי קוסטה. אהלן קוסטה. אני מילוד, בן 38. בוגר קורס אבלטון, ובינתיים מקשים חלום, רוצה להתחיל ללמוד את ה-BSP. כאילו... בהצלחה, אינשאללה, בהצלחה. יש לך רקע מוזיקלי כלשהו שאתה מנגן על משהו? מנגן על פסנתר ומנגן על גיטרה. מגניב, מגניב, מצוין. שמחתי להכיר קוסטה. מי עוד חברים? נציג גם את עצמי, קוראים לי שובל, אני בת 24, גדלתי בסדרות, כיום בהרצליה, לומדת DMP ב-BPM, רקע מוזיקלי, כתיבה, שירה, עשיתי גם קצת, יש לי משהו מפת, לא בשום פלטפורמה, אבל כן, זהו, זה הרקע המוזיקלי שלי. מה המשפט האחרון? זהו, זה הרקע המוזיקלי שלי. מדהים, שמח להכיר שובל. מי עוד רוצה להכיר, להציג את עצמו חברים? אני אשמח להמשיך, סליחה שאני בלי מצלמה. אני לימי, אני בת 35, גרה חצי מהשנה באשדוד וחצי מהשנה בקייפטאון, בדרום אפריקה. אני די-ג'יי בחמש שנים האחרונות ובשנה האחרונה מפיקה מוזיקה משלי. תהליך מאוד מאוד ארוך ומורכב עבורי, אני חייבת לציין. אני לומדת בצורה פרטית, המורה הפרטי שלי נמצא בדרום אפריקה, ואנחנו עושים סשנים בזום, וזהו. נעים מאוד. איך קוראים לך? אמרנו לימי? נכון, נעים מאוד. שם יפה, אני אוהב. תודה רבה.
מי עוד חברים? נעים מאוד, אני אופיר, אני בת אופיר. 29, מהוד השרון במקור, אני במסלול של הזמר יוצר, BPM, זמרת, כותבת, יוצרת, עובדת על האבלטון, וזהו נראה לי. יפה. נעים להכיר אופיר. אני אשאל אותך שאלה, שכאילו בשאלה הזאת בא לי לשאול אותה לכולם. אבל למה זה מעניין אותך לדעת לעשות רימיקסים? זה כמו שמאוד עניין אותי לדעת לעשות סימפולים. זה... יש מסוימים שאת אוהבת ואת רואה אותם בעיבוד אחר, במשהו אחר, ברעיון אחר שאת רוצה לגשת אליהם ולעשות את זה? יש כבר בראש רעיונות לרימיקסים כאלה? אם... לא חשבתי על זה לעומק, לא. אבל זה תמיד סקרן אותי. וגם כאילו סט די-ג'יי זה משהו שמעניין אותי בכללי כזה. נכון. אוקיי, שמחתי להכיר אופיר. מי עוד רוצה להציג את עצמו חברים? השאר בשנים? אוקיי, טוב. אז אני אתחיל. נעצור פה כרגע, מי שהציג את עצמו שמחתי להכיר את כולכם, ואני אתחיל אתכם בשאלה הכי בסיסית שיש, אני אשמח גם שתענו, אני אשמח שתשובות יהיו בהרמת יד כדי שלא תענו ביחד, ולהיות במיוט רק מי שעונה בבקשה שיצא ממצב מיוט. אז השאלה בגדול, מה זה רימקס? מי פה יודע לתת לי סוג של הגדרה למילה רימקס ומה התכוון המשורר שאמר רימקס? לפי מה שאני יודע ברמקס אתה אמור לקבל איזה חומר כלשהו מהמפיק עצמו. אוקיי. אם זה ערוצים בודדים, אם זה רק הווקל, אם זה המלודיה, לא משנה, אבל משהו אתה אמור לקבל מהמפיק. אוקיי. נכון, ואז מה אתה עושה עם החומרים האלה? הוא עושה עם זה... אפשר לעשות פשוט לעשות מבנה אחר, או פשוט לנסות לשלב, להחליף צלילים, כל מיני, לפתוח את הראש. אבל לפי מה שאני הבנתי, כאילו רמיקס חייב שאתה חייב לקבל ערוצים כביכול, לפחות ערוץ אחד מהמפיק. אוקיי, זאת דרך עבודה לעשות רימקס, זאת אחת הדרכים לעשות. מה קורה אם אתה רוצה לעשות רימקס ואין לך את הערוצים? ובואו שנייה נבין מה זה רימקס, למה מתכוונים כשאומרים רימקס. אפשר, אני רואה ש... טוב, אבל גם הרימה קודם. רימקס זה איזושהי יצירת תוכן שהיא לא יצירה מושלמת. פשוט רימיקס, ייצור מחדש. יפה. עוד תשובות, מיטב? זה לקחת את האלמנטים המרכזיים שבקטע, ולתת לזה את הפרשנות שלי, את האינטרפטציה שלי לקטע. לקחת אותו למקום שלי. יפה. אני אגיד לכם, נקודת מבט שלי, ואין איזה הגדרה כתובה לרימקס, שאלה איך אתה מתייחס לזה ומה סוג הרימקס שאתה מתכוון לה, ויש כמה סוגים של רימקס. אבל כמו שירין אמר, לקחת סאונדים משיר מסוים, או להשיג אותם מהמעבד, או דרך, למשל, תוכנות AI, לפרק שיר מסוים ולקחת ממנו סאונדים, ואז לגשת לשיר ולתת לו אווירה חדשה, עיבוד חדש, לתת לו את הוויז'ן שלי. אם השיר קיים בגרסה מסוימת, שנגיד הוא שיר יפה, יש לו מילים יפות, אבל לא מתאים לריקוד. ואני די-ג'י, בא להרקיד את האנשים עם השיר הזה למשל. או שבא לי, יש לי ויז'ן לסדר את השיר ולהפוך את הוורסים, לשים את הבית השני קודם ולעשות משהו עם הפזמון, ובא לי לשנות משהו בשיר המקורי, להביא אותו למאזין בצורה חדשה. כי גם, אני בטוח שהרבה מכם אוהבים שירים מסוימים, שמדי פעם בא לנו לשמוע גרסה חדשה, בא לנו לשמוע קאבר של השיר, משהו אחר של השיר, שתן לנו את המילים שאנחנו מתחברים אליהם, את ה... וייב שאנחנו מתחברים אליו, אבל עם מנגינה שונה. ויש גם לקחת טרקים
של האוס, של טכנו, של טראנס, לא רק עם שירים, לא רק עם מילים, ולעשות גם להם רימיקס, לקחת רצועות של סאונד מסוים, של לשלב אותם בצורה חדשה, בטרק חדש, שיזכיר את השיר המקורי או הטרק המקורי, אבל בווייב חדש. וזה בגדול רימיקס, זה לקחת אלמנטים משיר מסוים, או טרק מסוים, ולהביא אותם בדרך שלנו. לא חייב להיות השירה, אבל לרוב כשמדברים על רימיקסים, נגיד רימיקסים מחתונות, מדברים על שירים מסוימים, למשל, שנתנו להם, חשוב לקחת את השירה והליריקה ולתת להם את הגרוב החדש. עכשיו, מי כאן די-ג'י? יש כאן כמה די-ג'ים. אוקיי. בגדול, מה שהביא אותי גם להתחיל לחשוב על לעשות רימיקסים, זה לא משהו שניגשתי אליו ממש בהתחלה, זה משהו שלמדתי במהלך השלוש שנים האחרונות, למדתי לעשות את זה, כי פנו אליי כמה די-ג'ייז חברים, וואלה, השיר הזה אני רוצה לעשות לו רימיקס, אני רוצה שיהיה לי משהו משלי, שיהיה לי משהו שרק לי יש אותו. כשאני הולך לחתונה מסוימת, או כשאני הולך למסיבה מסוימת, ואני שם את השיר, אני לא רוצה להשמיע אותו כמו שכל הדי-ג'ים משמיעים אותו, אני רוצה לייחד את עצמי, וגם, רימקס יכול גם לפתוח דלתות, כי אם עכשיו אתה עושה שיר מקורי, טרק מקורי, שם אותו ברשת, הסבירות שאנשים יגיעו לטרק הזה אליך היא מקרית, או תלוי גם בקידום שתעשה, תלוי בדלתות שתפתח לשיר, ולעצמך ולדמות שלך כאומן, אבל לפעמים אנשים הגיעו אליך בטעות במקרה, כי הם חיפשו רימקס לשיר מסוים. ואז פתאום מופיע עליהם כמה גרסאות, ויש את הדי-ג'י הזה שעושה רימקס, ויש את הדי-ג'י הזה, ואז אנשים יכולים לחשף לעוד יצירות שלך, דרך זה שבהתחלה התחלת כרימקסר, תפסת סאונד, תפסת כיוון מסוים, ואז אתה יכול כבר להתחיל להביא גם יצירות שלך, ואנשים יחפשו את היצירות האורגינל שלך. וזה כיף גם לקחת שירים ולעשות להם את הערבוביאדה הזאת, לשחק איתם, זה כמו מגרש משחקים לילדים. אז זה אחד הדברים גם שחשוב לי כאילו להבליט ברימקס. רימקס גם יכול לקדם אותך, וגם יכול לתת לך, אם אתה די-ג'י, במיוחד די-ג'י חתונות, או די-ג'י מיינסטרים, יכול לתת לך גם את הטביעת אצבע שלך, שפתאום אתה מביא לאנשים את השירים שהם אוהבים, אבל באווירה אחרת, שרק לך יש את זה. אתה בין הבודדים שיש להם את זה. אם רוצים לשמוע את הרימקס הזה, הם צריכים לבוא למסיבה שלך של לשמוע את זה. אם רוצים לשמוע את זה, את הרימקס הזה בחתונה, הם צריכים להביא אותך שתנגן, כי רק לך יש את זה. אז סוג של יוקרה גם מסוים, להיות עם חומר מקורי, שהוא משולב עם רימקס. עכשיו, אני הולך לתת לכם דוגמאות על אבלטון. אני מניח שיש חלק עובדים על אבלטון, קיובייס, לוג'יק, פרוטולס, כל אחד בתוכנה שלו. בגדול, בגדול, חשוב לי להדגיש שכל התוכנות, כל מה שניתן לכם, אפשר לעשות, רק שנייה, יש שאלה פה. רימייק לרימקס, תכף אני אענה על השאלה. כל מה שניתן לכם כאן אפשר לעשות בכל תוכנת עריכה. אבל צריך להבין נקודת מוצא מסוימת, דרך מחשבתית, בשביל להגיע לתוצאה הזאת. כל תוכנת עריכה תספק לכם כלים אחרים, אבל בגדול הרעיון הוא ישים על כל התוכנות עריכה. עכשיו אני רוצה שנתחיל לקחת דוגמאות, ובואו נתחיל בדוגמה. אני אעשה לכם share screen, ובזמן הזה אני אענה גם על השאלה שהייתה, מה ההבדל בין רימק לרימיקס? רגע, אלי, תשים לב רק שאתה משתף גם את הסאונד עם המסך. כן, כן. סאונד, סטריאו. אוקיי, רואים את המסך שלי? כן. מצוין. אני אעשה איזה משהו קטן פה, אפתח את הצ'אט שיוכל לראות צ'אטים שלכם, ואני רוצה שנתחיל בדוגמה קטנה לשיר והרימיקסים שלו. נלך ליוטיוב, ונרשום, הנה, בילי ג'יין. מכירים את השיר של מייקל ג'קסון, בילי ג'יין? כן. נשמע קצת חלק ממנו. שיר מאוד ידוע, מייקל ג'קסון, ישן.
מהלך השמעות אני גם מדלק קצת קדימה בשביל שנרוויח קצת זמן. לא נשמע קצת. חשוב לי כשאתם שומעים, שתרכזו גם באווירה, בכלים, בסאונדים, בניגונים, מתי הזמר מתחיל, איך אפשר. כל הדברים האלה, תנסו לנתח מה קורה בתוך השיר. לעומת מה שנשמע עכשיו, דברים מקצועיים. נדלה קצת קדימה. אוקיי, לצורך העניין יש פה שיר שמלא אנשים שאוהבים, יש אותו נגיד באווירה של סאונד ישן של שנות ה-80, שנות ה-90, מתי יצא השיר הזה, אני לא זוכר בדיוק, אבל שיר ישן. עכשיו, אם אנחנו נרשום פה בילי ג'יין רימקס, יצאו לנו כמה אופציות. בואו נשמע למשל את האופציה הזאת ונתחיל להבין, לנתח את ההבדל בינה לבין הרימקס המקורי. לבין השיר המקורי. כבר פה שומעים סאונדים שלא היו שם, השיר המקורי. מה אמרתם? יותר חללי. כן. עדיין יש לי את הקול של הזמר. אין לי את מה שכתב, את הקול של הזמר לפני. קדם איתו עוד קצת ונעבור לעוד. אוקיי. זה הולך לכיוון הזה, כיוון אלקטרוני. כיוון אחר. אני אתייחס ל... מה שירין אמר מקודם. ירין אמר בשביל שנעשה רימקס צריך שיהיה לנו את הרצועות קול של הזמר, של המלודיות, של הניגונים, בשביל לשלב אותם ברימקס שלנו. זה גם מחשבה טובה, מחשבה מצוינת, אם אתה בקשר עם זמר ויש לך את האפשרות לדבר איתו, שישלח לך את הרצועות קול, את הערוצים, ולעבוד איתם, מושלם. ולפעמים אתה רק צריך את הקול של הזמר, לפעמים גם אין לך גישה לזמר, אין לך גישה למי שהפיק את השיר. אתה צריך רק את הקול של הזמר ואתה רוצה לעשות לזה עיבוד שונה לגמרי. אוקיי? אז עדיין אתה יכול לעשות את השיר, אבל פה נכנס גם... ב-AI. בדיוק. פה נכנס קצת AI וקצת חוסר דיוק, כי AI לא עושה את זה מדויק כמו לקבל את הערוץ שירה המקורי. אבל עדיין אפשר לטשטש את זה עם המוזיקה, כמו שאתם רואים פה. זה הפרדה של הסאונד, של הקול שלו ב-AI. ששמו לו עיבוד חדש, כיוון אחר לגמרי, עשו את זה יותר מהר ויותר איטי ממה שהיה בשיר המקורי, ועשו אותו גם יותר רלוונטי למוזיקה, לסאונד של היום, למה שאנשים שומעים. עשו את זה גם יותר רקיד במועדונים, כי אם תשים עכשיו במועדון את בילי ג'ן הישן, אנשים יסתכלו עליך מוזר, אבל אם תשים להם את בילי ג'ן הזה, אנשים ירקידו, גם מי שלא מכיר את השיר ירקוד, כי זה עדיין וייב אחר שמרקיד אותם, וגם מי שמכיר את השיר נגנב, וואלה, אני לא שמעתי את השיר הזה אף פעם ככה. אז יש קטע בלעשות את הרימיקסים, ולעשות אותם בצורה אחרת, ולא רק לקחת סאונדים, כאילו, ולשלב אותם שוב, ולעשות כמעט מה שהיה, אבל קצת שונה. עדיף, ככה אני אוהב, אין נכון או לא נכון, אני תמיד מעדיף להפוך את זה למשהו אחר, לסמפל, לקחת דברים מתוך השיר, ולתת להם כיוון חדש. בוא נשמע עוד רימקס אחד לשיר הזה, ואז נתקדם. שוב, לא עניתי על הרימקס והרימק. רימק זה כמו, זה גם מה שרציתי להתייחס עליו. כמו שירי אמר, גם יכול להיות האומן שולח לי את כל הערוצים, ויש לי רימק עם גיא לגישה עשיתי, שהוא שולח הכל, ובוא נעשה את הכל מההתחלה, אבל באותו כיוון. שזה גם יכול להיות רימקס, אבל זה מאוד מאוד קרוב למקורי, אז זה רימייק, זה לשפר לו את הסאונד, לשפר איזה תפקידים, להחליף תפקידים, אבל לתת אותו שיר. זה לגבי השאלה שנשאלה מקודם. תגיד לי, בוא נלך לרימייק הזה. פה על הוואן, יש לי אווירה של טק, של מועדון. דיפאוס.
שוב, אווירה שונה לגמרי. אז מה האתגרים? מה אני צריך לעשות עכשיו בשביל לקחת את השיר המקורי, ואיך אני עושה את זה בשביל להגיע לרימקס? יש כמה אתגרים. מי שאני אשמח לשמוע ממי שניסה לעשות פה רימקס פעם, מה הדברים ש... איך אתה עושה את הדברים? איך אתה מתחיל את הרימקס? איך אתה מתניע אותו? אחרי שהחלטת מה השיר. מי רוצה לענות על זה? אתה יכול לחדד את השאלה? אוקיי. מה השלב הראשון? בוא נגיד ככה. מה השלב הראשון שאני רוצה לעשות אחרי שיש לי את השיר? אתה רוצה לקחת את הקפלה ולמצוא BPM לרמיקס, שזה לפעמים תלוי גם בז'אנר. מה זה? איך עושים את זה? אז יש כמה דרכים. מה, להוציא הקפלה? כן. אז יש לפעמים מקומות שמפרסמים את הסטודיו הקפלה, אפילו יש ביוטיוב מקבץ של ליטי פופ באנגלית, שאתה יכול למצוא את הסטודיו הקפלה שלהם. נכון. ואם לא, אז באמת יש דרכים, כל מיני אתרים שמסירים את זה באופן אוטומטי, כי מורידים כל מיני תדרים, ואז בסוף נשאר את השירה, באמת זה לא הכי נקי, אבל זה עובד, כי עם המוזיקה לא בכך שומעים את הקרצוחים שיש שם למטה. אחרי שיש לך את הקפלה של השיר, אתה צריך לבחור BPM, בעצם את המהירות של הרמיקס, שזה באמת תלוי גם בז'אנר שאתה רוצה לעשות. ואז אתה צריך להתאים את הקפלה, באמת לעשות לה סטרץ' ולהתאים אותה ל-BPM. ואחרי שזה יושב בדיוק על הוואן, אז אתה יכול להתחיל ליצור מסביב. בדרך כלל כדאי להתחיל בהרמוניה, למצוא אקורדים, מי שיכול משמיעה או מהאינטרנט, אפילו לקחת איזה פסנתר או כלי פשוט לראות שכל האקורדים מתאימים לקפלה, ומשם להתחיל לבנות את כל השאר. יפה. תשובה טובה מאוד. ואני רוצה לחזק את מה שאמרת בזה שאני אראה לכם למשל דוגמה לאתר כזה. שאתם יכולים להשתמש בו, אתר שהוא טוב. הוא עושה את האמרה בצורה טובה יחסית. וגם אחרי שאני, הייתה לי פה דוגמה פתוחה, אני אנסה כאילו עכשיו, ייקח לו זמן לעשות אנלייז, אבל אנסה עכשיו לשים לו את התהליך אנלייז, שתראו איך זה נעשה. שנייה ברשותכם. אני תוך כדי שזה ירוץ ברקע. מה אמרתם? אחר כך אתה לוקח אותו לאבלטון, עושה לו ווקל פרו. בדיוק, עכשיו, זה הדבר הכי מורכב בעיקר בהתחלה, זה הדבר שהכי מתקשים איתו רימקסרים מתחילים, זה לקחת שיר ולהושיב אותו על הגריד. קל, בואו נחסוך לכם את השלב הזה, זה קל פשוט מאוד לעלות לפה קובץ, מפה אני לוחץ ואז בוחר את השיר שאני רוצה, ואז הקובץ עולה לכאן. ואז כמו שאתם רואים כאן בתמונה, זה מופרד למיוזיק ווקל, ואז יש לי אפשרות של להוריד או את זה, או את זה לבד, או את שניהם ביחד, כל אחד מופרד. והאתר הזה גם, הוא נותן לי באנלייז שלו, בניתוח שעושה, הוא נותן לי גם את ה-BPM, וגם את הסולם. ולרוב, הוא מדויק. אוקיי? לפעמים אני מעלה לו קבצים מסולמות הודים, מסולמות מזרחיים, ערבים, נגיד מזרח תיכון, מקאמים בערבית, הוא קצת מגמגם, הוא לא מזהה את זה נכון, אבל לרוב אם זה מוזיקה מערבית, עם סולמות מערבית, אז מערבים, אז הוא יהיה כמעט מדויק. ואז מה שנשאר לי זה להוריד את זה ולהתאים את זה. עכשיו, אני רוצה לשמיע לכם קצת ולראות לכם איך פה הושבתי את הבילי ג'ן, לקחתי גם, יש איזה רימקס שעובדים עליו אני וחבר לבילי ג'ן, אני רוצה שנפתח אותו, אני אראה לכם איך זה הולך פה, נדבר קצת עליו, ננתח אותו ביחס להוא, ואז נפתח פרויקט חדש ונעשה את ההתאמה הזאת, איך להושיב את השיר על הגריד, אוקיי? אז בוא נשמע קצת מההפקה הזאת, בוא נשמע לפחות חצי ממנה, או את כולה, ותנסו גם לנסות להבין דרך הראייה, מה הולך פה, לא רק שמיעה, כי אתם רואים פחות או יותר את הציר זמן וכל הסאונדים שיוצאים ונכנסים, וככה אתם יכולים לראות פחות או יותר גם את הצורה של העיבוד. נסגור את אלה, נסגור את זה פה, נעשה זה. ובואו נצא לדרך. כל אלה, עם כלים מה...
הווקל, המקורי, אחרי שעשיתי לו את ההפרדה. גרוב חדש. כמו שאתם רואים, אין הרבה שירה, רק סימפולים של שירה ומדי פעם איזה משפט. מלא צ'ופים כאלה. ככה זה נגמר. אז רמיקס הוא עדיין בשלב מיקס, עדיין לא סיימנו לו את המיקס, ויש מצב גם שנוסיף עליו דברים. אבל בגדול, כאילו חשוב לי שתראו את העבודה שנעשתה פה, של הסימפולים, של סאונדים שנלקחו אחרי שהבאתי את כל הערוץ, בואו נפתח שנייה ערוץ. נעשה דופליקט למשל. לא הכנסת אותם לסמפלר? את הווקל? אפשר, יש עוד דוגמה שאני רוצה להראות לכם, שכן שם הכנסתי לסמפלר, אבל לא חייב. זה נגיד הסוף נגיד של השיר, בואו נראה, נתח את ההתחלה, חוזר אחורה דווקא, לא, אם אני עושה את זה פה, אוקיי. לא, זה צ'ופים אחרי פריז. יש לי את זה פה. אוקיי, זה נגיד החלקים שחתכתי מהשיר, מהרצועה המקורית, ומקמתי אותם חדש, בצורה חדשה, ועשיתי להם גם אוטומציות, ועשיתי חלוקה חדשה, קצב חדש. רציתי כאילו שחוץ מהשיר עצמו, חוץ מהווקל עצמו, שלא יהיה כלום מהשיר המקורי, אבל כן, לקחתי לחנים מהשיר המקורי. כל מיני תפקידים כמו של הבייס למשל פה, הולך עם הקיק ככה. עכשיו זה מהשיר המקורי, אבל הכנסתי את זה בסאונד חדש. אני עדיין נותן לאנשים משהו מהשיר המקורי, גם את האקורדים פה, אבל לא בסאונדים המקוריים, וגם לא עוד כל מה שהיה שם. זאת דרך, יש אנשים שמה יעשו, ייקחו למשל את כל הבית הראשון ואז ישמיעו את כולו, ואז יכניסו את הפזמון, ואז כל הבית השני כביכול כמו בשיר המקורי, אם רוצים להשמיע את כל השיר,
אבל התחתית של הרימקס היא סאונדים משלהם. אני למשל בגישה שלי אוהב לקחת חלקים מהשיר, לא רוצה להשמיע את כל השיר, לקחת דברים שיזכירו את השיר ולעשות לזה סאונדים חדשים ועיבוד חדש בצורה שונה. זאת גישה וזאת גישה. יש אנשים שגם ייקחו את השיר המקורי ויגידו, יקראו לי מה שאני אגיד לכם עכשיו רימיקס, אבל זה לא, של לקחת את השיר המקורי כמו שהוא ולוסיף עליו דרך תוכנת DJ או פה באבלטון, נשים עליו פשוט מאוד למטה איזה שכבה של קיק, בייס חדש, איזה כל מיני סאונדים, זה נקרא edit, לא רימיקס. הרעיון של הרימיקס זה עיבוד חדש, זה סאונד אחר, זה אווירה אחרת. אוקיי, עד כאן שאלות חברים? יש שאלה. שנייה, אני אענה לשאלה כתובה שהייתה לפני, תגיד איך מבחינת זכויות יוצרים. שני דברים, במידה ויש לך את ה... כאילו מבחינת זכויות יוצרים, במידה ואני מניח שזה ככה יעבוד, במידה ויש לך את הרצועות מהאומן שהוא שלח לך אותם, אז הוא מעוניין בשיתוף פעולה, ואז זכויות יוצרים מובנים בינך לבינו למי הזכויות יוצרים על השיר, ויש ביניכם איזה חוזה או משהו על העניין. במידה ואתה עושה את הטריק הזה של לקחת שיר, ולסמפל אותו ולהכניס, אז הזכויות יוצרים לרוב ילכו, ככה אני יודע, לאומן עצמו. גם אנשים ישמעו את השיר, האלגוריתם מזהה שלו, לא שיר שלך, מקורי שלך, זה של האומן, וזכויות היוצרים של התגמולים וכל הכסף שאמורים לעשות מנו נגיד על השמעות ילך אליו. אלא אם כן תשיג אישור חתום, ואז אף אחד לא יכול להוריד לך את זה, זה גם שלך, השמעות עם שלך, למשתמש שלך, וגם מבחינת תמלוגים ודברים כאלה. אבל זה משהו מאוד עדין. פעם מישהו אמר לי, קח איזה סמפול שאתה רוצה, תעשה מה שאתה רוצה. אם הגעת המצב שעכשיו אנשים מדברים איתך על זכויות יוצרים והאומן ממש כאילו, למה לקחת את השיר ועשית את זה ככה וזה זכויות יוצרים שלי, אז כנראה שהטרק שלך תפוצץ ונהיה ממש מפורסם, אז הכל בסדר. אפשר לפתור את זה, אפשר להגיע להסכמים אחר כך, לא סוף העולם. וכאילו העיקר תעשה מוזיקה, תהנה, תן לאנשים ליהנות, אל תחשוב על הדברים האלה, פשוט מאוד תהנה מהתהליך, תעשה מוזיקה, ואחר כך דברים כאלה טכניים תמיד יש לך להתמודד איתם, אז אני אף פעם לא חושב על זה יותר מדי. הכי טוב להשיג זכויות יוצרים יחד עם השיר, לפנות לאומן, להגיד לו אני עושה לך רימקס, אני רוצה לשחרר אותו, אם אתה מאשר, למי יש זכויות יוצרים ודברים כאלה, אבל במידה ואין, אין לדבר עכשיו עם מייקל ג'קסון ולדבר עם המפיקים שלו ולא יודע, אין לי איך. איך לפנות? אני יכול לשלוח מיילים עד שיתייחסו אליי? אני לא יודע. בינתיים אני נהנה ומפיק את השיר, שם אותו. לעוד אנשים שיהנו ממנו, שם אותו במסיבות. לאו דווקא חייב עכשיו לפרסם אותו גם ברשת, שיהיה רק במסיבות פרטיות שלי, למשל. דברים כאלה. זאת תשובה, אני יודע שהתשובה לא הכי מושלמת, אבל ככה אני רואה את הדברים. עוד שאלות חברים, לפני שנתקדם לדוגמה הבאה, שאני רוצה גם לפתוח את הפרויקט בשבילה. כן, איך אתה יוצר את ההרמוניה בירוק, בקטע הירוק, באינסטרומנטס? זה משהו שחשוב לראות לכם. שנייה. תנו לי רק שנייה לפתוח את הפרויקט הבא, שיהיה מוכן. לגבי הזכויות יוצרים, יש סיכוי שיורדו את זה מהיוטיוב בגלל זכויות יוצרים? יש סיכויים. אם לא תסתדרו עם האומן ולא תגיעו להסכם, אז כן, יש סיכוי שיורדו את זה. יכול אבל שהיוטיוב יוריד את זה, אוטומטית או משהו כזה? רק אם האומן מתלונן. אם האומן לא מתלונן, אם היחס שלו, אם לא יודע, חברת הפקה, הזכויות שלה, אם אף אחד לא מתלונן, מבחינתם אתה עושה שירות לשיר ואתה מקדם אותו, אמנם בגרסה אחרת, אבל אתה מקדם אותו עוד פעם, ותמלוגים, יש דרך להביא את התמלוגים למרות שזה לא שלך. אני חושב שהיוטיוב כן יכול להוריד, אני פעם העליתי סט דיג'י שעשיתי ליוטיוב, והוא מאוד מהר נחסם בגלל זכויות יוצרים, כי הוא זיהה באמת את הרצועות כל המקוריות, כאילו, מהשירים. יש אלגוריתמים שאמורים לזהות את זה. ברגע שאתה מעלה בצורה חוקית את השיר שלך, האלגוריתמים אמורים לזהות. אבל שוב, אני לא נתקלתי בבעיות כאלה עדיין, מקווה שלא נתקל בהם אף פעם. מניסיון של חברים שכן נתקלו, אני התשובה הכי טובה שאני יכול לתת לך לזה, תעשה מוזיקה, תהנה, גם אם לא תוכל לפרסם אותה, תוכל לנגן אותה, ויש פתרון לכל דבר. גם אם הורידו לך את זה, הורידו את זה, אתה תוכל לפנות ולנסות, הורידו לי סרטונים שלי שהעליתי, על זכויות, כאילו שמעתי ביוטיוב, תוך כדי ריוויו, איזה קטע שלי שהוא רשום. אז גם אליי פנו, כביכול תלונה ממני, שמו לי את הווידאו בהולד, עד ששלחתי ליוטיוב. זה שיר שלי, מקורי שלי, 1, 2, 3, ואז הם החזירו אותו.
תמיד יש מה לעשות. עכשיו לשאלת קונסטנטין, בוא נעשה עוד פעם שיתוף מסך. עכשיו, אני יכול להגיד לכם שאני לא הנגן הכי טוב בעולם. אני יודע להלחין, יודע תיאוריה מוזיקלית, ברמה של להלחין, להפיק, לעשות מה שאני רוצה, אבל אני לא יודע לנגן. עכשיו, אתה מביא לי את בילי ג'ן, הוא מביא לי כל שיר אחר, ואומר לי, תנגן אותו? לא יודע. ובכל זאת אני רוצה לעשות רימקס. אז קודם כל, בתוכנות העריכה יש כל מיני כלים. ברגע שאני יודע סולם מסוים, אני יודע, ניתחתי לפי תוכנת הסולם, אז אני יודע ללכת לאבלטון ולהגדיר לו את הסולם, להגיד לו עכשיו כל התווים שאני כותב הם יהיו רק בסולם מסוים. אז ככה אני יכול להביא סאונדים משלי שאני עדיין על אותו סולם של השיר. אני גם יכול ללכת לעזר בעוד טכניקה שאני עושה, שפשוט מאוד נגיד, אני יכול לבוא לכתוב את השם של השיר, לכתוב פיאנו, ואז יצא לי עכשיו דבר כזה, אז אני בא לפה. או שאני לומד, איך הוא מנגן את זה, פשוט מאוד הולך עם הניגון, עם היד, ולומד ולוקח את הזמן, או שאני פשוט מאוד... השאלה שלי הייתה קצת אחרת. אז מה? לא הבנתי. ההרמוניה שעשית, השילוב, כאילו, שניגנת את זה, כאילו, שנשמע כזה, או שזה הסאונד עצמו. הסאונד עצמו כנראה. הסאונד פשוט מאוד, מה ש... בבילי ג'ן זה מה שקרה, אני לא נגן על, גם החבר שאני עובד איתו לא נגן על, פשוט מאוד פתחנו את זה ככה, ראינו איך זה מתנגן, ואני אראה לכם עכשיו דוגמה, ופשוט מאוד באתי, כתבתי את זה, כתבתי את זה באבלטון, ואז התחלתי לפרק את זה, איזה חלקים אני רוצה לבייס, איזה חלקים אני רוצה לסינטי, איזה חלקים, וככה זאת עוד דרך עבודה. כלומר, גם אתה לא נגן על, אתה יכול עדיין להגיע למלודיה, כי רוב השירים המוכרים והידועים, יש מישהו שכבר עשה להם סרטון איך מנגנים אותם. עכשיו בואו ניקח עוד דוגמה, שיר של בני הברה בקרן שמש, כולם מכירים. לגבי הסאב והבאס, אתה עושה את אותו תפקיד? מה זאת אומרת אותו תפקיד? בסאב והבאס, אתם מנגנים אותו דבר? מבחינת הנוטה כאילו? מבחינת הכל, מבחינת התו ומבחינת הריתמיקה. מנגנים ממש אותו דבר, הסאב והבאס אצלך? תלוי. לרוב אני בקטעים כאלה אני אשים סאב אחד או בייס אחד, אני לא אפצל לשניים ואני אערוך אותו שהגבוהים שלו והנמוכים יהיו מודבקים יפה וזה נשמע אחיד, אני לא צריך שניים. ואולי אני גם עדיין לא מבין את השאלה שלך. לא, כן, הבנת. כוונה אם הם מנגנים את אותו תפקיד. כן, בדיוק. סתם, לדוגמה מצאתי בס שאני אוהב את הצבע שלו, אבל הוא קצת גבוה לי ולא אין לי מספיק נמוך, כאילו, תדרים נמוכים. אני יכול להוסיף שכבה מלמטה של בס, כדאי שזה יהיה בדיוק אותם תווים, ואפילו כתב השתיים למטה, תלוי בגובה של הבס. כן, אחרת, זה פשוט יתנגש ולא יישמע טוב. נראה לי, איך אתה מלביש את הבס על הביט, בעצם, ברגע שיש קצב ויש גריד ואתה יודע לעשות, לחטוף את המידי ולנגן, אז זה לא בעיה. צריך בשביל לעשות רימקס או להפיק כל שיר או כל מוזיקה, צריך איזו הבנה בסיסית בתיאוריה מוזיקלית. איך דברים קורים, מה זה אקורדים, מה זה סולמות, מה זה הרמוניה, מה זה מלודיה, כל הדברים האלה. עכשיו, ברגע שיש לך את ההבנה הבסיסית איך זה עובד, זה לא בעיה לבוא ולהושיב דברים ולהמציא תפקידים חדשים, וזה מאוד פשוט. אוקיי? עכשיו, אני רוצה להתקדם אתכם לעוד דוגמה, ואז מהר מאוד להראות לכם איך אני מושיב טרק. עכשיו, זה האווירה של השיר. עננים בכל מקום. מכירים את השיר. אני מדלג גם הרימיקסים, ובוא נקפוץ ישר לפה. אתם יכולים ללכת לרשום בני הברבי ביוטיוב, רימקס, ויקפצו לכם המון רימקסים טובים, ואתם יכולים גם לנתח ולהבין מה השוני. עכשיו, איך אני מגיע למצב הזה? פה יש לי דוגמה של השיר המקורי, הבאתי את זה לאבלטון. מתחתיו יש לי את השיר המקורי בלי הווקל, זה אחרי שהפרדתי, ופה יש לי את הווקל. עכשיו, אני יודע שהמהירות היא 100 BPM, אם אני שים עכשיו את ה... את השיר המלא אחרי שהבאתי אותו לפה ואני אגיד לו פה 100 BPM ואני אפעיל את המטרונום, בואו נראה מה השיר יושב על המטרונום או לא. כבר אנחנו שומעים את הבעיה. אל תלכי.
אז זה אחד הדברים המאתגרים של להושיב את השיר על המטרונום, על הקצב הנכון, בשביל שנוכל גם לשנות לו את המהירות אחר כך, וזה עדיין יישב טוב. אחרי שעשינו את זה, כל השאר זה פשוט מאוד לבוא ולהתחיל להפיק את הקטע החדש. עכשיו דוגמה, לפני שנעשה את זה, דוגמה מקודם, הנה דוגמה למלודיה של השיר, בוא נשמע לכם קצת ממנו, שבו אני פירקתי, לקחתי את המידי, כמו שראיתי לכם ביוטיוב, הלכתי ליוטיוב, איך במנגנים את בני הברבי, ולקחתי את המידי, פירקתי אותו, כתבתי אותו לפה, ונתתי לזה אינטרפטציה חדשה, אבל עדיין זה, לפני שאני מתחיל את המיקס. רק אווירה בינתיים, לפני שאני מתחיל את העיבוד. לראות שהכל יושב נכון, אקורדים נכונים, שאני, יש לי פה את האקורדים של ההוק, של הפזמון, לעומת האקורדים של הבית הראשון, הברידג' שיש לי פה. אוקיי? יש לי פה את הקול שלו לבד. יש לי פה את הניגון, את המידי של התפקיד הזה, שאני יכול לשים עליו איזה סאונד שאני רוצה. יש לי פה את האקורדים. הכל במידי. ואז אני יכול לבוא להתחיל לשחק עם זה. זאת אווירה אחת שהיא בשביל ההתחלה, אבל תכף נתחיל להוסיף כמה דברים שיקחו אותנו לאווירה שונה ונבין יותר. אבל לפני כל זה בואו נראה למי שלא יודע, למי שהתקשה בזה, איך אני מושיב את הטרק על הגריד. אוקיי? שאלות לפני שאני עושה את זה? טוב. אז שוב, ניתחתי את השיר, אני יודע שהמהירות שלו 100 BPM, והוא לא יושב עם המטרונום שלי. אז מה שאני יכול לעשות, זה מה שאני בדרך כלל עושה. אני מחפש, קודם כל בשיר המקורי, ובהבנה קודם כל ששלושתם אלה הם אותו אורך. זאת אומרת שברגע שמצאתי את המיקום פה, אני רק צריך להתאים את אלה לזה. אני הולך מחפש נקודה שיש בה קצב ברור. ומלכתחילה אני גם אגיד לכם, שאני בדרך כלל כשאני אגש לרימקסים ומנסה להחליט איזה רימקס לאיזה שיר אני עושה, אני גם מחפש שירים שמההתחלה הקצב שלהם ברור, אחיד. אם השיר ב-100 BPM בהתחלה הוא 100 BPM עד הסוף, שהוקלט באולפן, שהכל יושב טייט, שלא משהו נגיד מהופעה חיה, שפתאום יכול להיות מהר, יכול להיות לאט, אפשר לעשות את זה, להתאים מהופעה חיה, אבל זה עבודת וורפינג קצת יותר מורכבת ולקחת יותר זמן. אז אני, אם אני רוצה לחסוך לעצמי, אני קודם כל מההתחלה, הגישה שלי, ללכת לגרסאות, שיש בהם גרוב וקצב ברור, שאני יכול לזהות את המהירות, שאני יכול גם לבוא ולמצוא את הנקודה הנכונה בגריד, לפי השיר. אז פה יש לי נגיד מתחיל, פה איפשהו מתחיל הקצב, סורי, אני לא שומע את זה, אני צריך לשים סולו. זה השיר המקורי. תחייכי. כן, מפה מתחיל הקצב. עכשיו כל מה שאני יודע ורואה שפה זה התחלה של הקיק, פה, איפה שאני מסמן. אבל הקיק יושב רחוק מהגריד. כל מה שאני צריך לעשות נגיד עכשיו זה לחתוך את החתיכה הזאת השמאלית, להזיז אותה, לקחת, נגיד להוריד את הגריד ל-32 למשל, לחתוך את אלה, פה יש לי את ההתחלה של הקיק, אני גם יכול להפעיל ולשמוע. אז מה שנשאר לי זה להושיב אותו על הוואן של הגריד. יש לי את הגריד שעוזר לי למקם את הדברים, מתי מתחיל הבר, מתי נגמר הבר, כולי, אני מניח שהרוב פה יודעים מה זה גריד. ואז הוא יושב פה עם המטרונום. עכשיו שאני אשים פלי ואשים מטרונום, זה אמור לעבוד. זה יושב עם המטרונום וזה יושב מדויק. אז כל מה שנשאר לי זה פשוט מאוד עכשיו לבוא לפתוח את זה עד הסוף. ומה שקרה שהאבלטון, כאילו התהליך הזה חסך לי את הכניסה. אם אני אקח את זה לפה רגע, אני אמשוך את זה שמאלה. אוקיי, יש פה את ההתחלה, שמתם לב? ההתחלה הזאת זה מה שהשפיע עליה לצאת ולא לשבת על הגריד. אז פשוט מאוד נפטרתי ממנה.
דרך זה שהושבתי את השיר על הגריד, ועכשיו נגיד אם אני רוצה להתחיל בבר התשיעי, כי הוא מתחיל בבר השני. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, אל תלכי. אז פה נגיד מתחיל, צריך להיות תחילת הגרוב, למשל. אז אני רוצה למקם את זה בתשע, למשל, פה, אז אני נזיז את זה. אני יודע שהוא יישב נכון. ועכשיו, נגיד כמו שפה. קרן שמש. יושב עם הגריד. אז איך אני עושה את זה גם עם הווקל לבד? אני פשוט מאוד יבוא ויגרור את הווקל, נפתח את זה נגיד עד הסוף, אני אגרור את הווקל שזה זה, נביא אותו למטה, שים אותו מתחתיו, אני אמשוך אותו להתחלה לפה, עכשיו אני רואה את ההבדל, אני צריך לפטר מההבדל הקטן, אז אני מביא את זה קצת ימינה, זה פה, אז עכשיו הווקל פה ממוקם על הגריד, ואני אפלי עכשיו על שניהם, נגיד עם, על זה עם המטרונום, אל תלכי קרן שמש, זה יושב. לא נגמר לנו. ואז כל פינה, כל נקודה שאני אחתוך מנה עכשיו את הווקל ואני אקח אותו, אני רק צריך לוודא שאני בתחילת משפט מוזיקלי, בתחילת הבר הראשון של המשפט, שנגיד הוא 4 ברים או 8 ברים יש במשפט המוזיקלי הזה, שאני רוצה לחתוך אותו. ואז להושיב את זה על הקצב. עכשיו, בוא נשתיק את אלה ונחזור לדוגמה, ומה זה להושיב את זה על קצב חדש? אחרי שכבר עשיתי את כל התהליך הזה, והכנתי את הטרק, ויש לי נגיד את המידי, הוצאתי את המידי, בין אם אני ניגנתי אותו והכנתי אותו, בין אם עשיתי אותו בדרך היותר קשה של להעתיק את זה מאיפשהו, אז אני יכול לבוא להתחיל לקחת גרובים, ולזרוק אותם פה ולהקשיב, להחליף מהירויות, לראות מה יכול להשתנות עם השיר, ולאיזה כיוון לקחת, לעשות כל מיני ניסויים, במידה ונגיד ואין לי עדיין ויז'ן ברור לאן אני יכול ללכת. אז בוא נפעיל נגיד את הגרוב הזה, זה כיוון אחד שאני יכול ללכת אליו, נשתיק את המטרונום, סליחה. הוספתי את הגרוב הזה. עכשיו, אני שומע את זה עם כל המנגינה. אני יכול גם לבוא להשתיק. נשמע רק עם הגרוב. ואז אני יכול פה להתחיל לדמיין. אוקיי. אם אני רוצה ללכת לכיוון טראפ, אז זה עובד לי. אולי אני צריך להנמיך קצת את המהירות, אולי צריך להגביר את המהירות, אבל זה אולי זה כיוון טוב. שהוא מתחילים לעלות לי איתו רעיונות, ויכול להיות שזה לא הכיוון שלי, ואני יכול לקחת למשל דבר כזה, ובואו נשנה קצת מהירות, נגיד פה זה הסאמפל הזה 128, אני גם רוצה לקפוץ ל-128 כאן, ואז נשמע איך האווירה עכשיו, מה האווירה מקבלת. בואו נפעיל עוד פעם את כל אלה, ונשמע. אז אני שומע את זה גם עם האקורדים, שומע את האווירה איתם לפני, גם עם הזמר. עכשיו ככה בעצם אני בא בהתחלה, מפריד, מכין את המידי, מכין את השטח, מושיב את הסאונד. את הזמר, את השירה, בדיוק על הגריד, מוצא את הטמפו, מוצא את הסולם, מכין הכל, ואז מפה אני מתחיל לשחק. מה זה מתחיל לשחק? אני יכול גם לבוא ולעשות צ'ופים וסימפולים כמו שהצעתם לפני, נגיד, אני יכול לפתוח ערוץ מידי, אני אשים עליו דראם רק למשל, ואז נגיד אם החלטתי לצורך העניין שאני הולך עכשיו עם הגרוב הזה, אז אני יכול לבוא להתחיל לעשות צ'ופים ולקחת סאונדים מפה נגיד ולגרור אותם בתוך הדראם רק, ברח לי למשל את הסאונד הזה או כל סאונד שאני רוצה,
ואז לבוא להתחיל לעשות... לקחת חתיכות מפה, לפזר אותם כאן, ואז לעשות גרוב בכלל אחר שהוא מורכב מהסאונדים של הזמר, ורק אז על זה אני יכול למשל להתחיל להכניס את השירה שלו ועוד שכבות אחרות. אוקיי? שאלות עד כאן? כן. זה ברור? כן, זה ברור. רק יש לי שאלה. לפעמים הקצב, השירה היא לא ממש על ה... היא משתנה תוך כדי לפעמים. והיא זזה מהביט. אז איך אתה עושה את הוורפ כדי שזה יחזור להיות על הביט? שוב, זה עבודת וורפ הרבה. אני מלכתחילה מכוון לשירים שאני יודע שהמהירות של השירה היא קבועה, שאני לא צריך לעשות את זה. אלא אם עכשיו ממש בא לי על השיר ואני מוכן להשקיע את הזמן של לעשות את זה. אבל בגדול, במידה וזה קורה, אז אני באבלטון פה נגיד חותך עד לכאן למשל, כי הוא ישב נכון עד לפה, ורק מפה לפה, רק מפה לפה השתנה קצב, אז אני חותך רק את החתיכה הזאת, ובא מתחיל לעשות לוורק מפה, מזיז לה, מינה שמאלה, כל מה שצריך. ואז ממשיך את זה. זה צריך פשוט מאוד להושיב את המילים על הגריד. או אופציה גם שקיימת, נגיד, אם זה ממש דרסטי ועולה ממהירות של 120 ל-130, פתאום עכשיו במכוון, נגיד, לא כי הוא ברח לה, המהירות קצת נמרחה עם השיר בהופעה לייב, אז אני יכול גם לעשות אוטומציה שתקפוץ את המהירות. אני אשנה את המהירות של כל הטרק ברגע הזה שהוא משנה את השירה שלו. או שאני יכול כאילו לבוא לקבוע לו איזה מהירות יהיה. למשל, אני אפתח לכם עוד דוגמה. עוד רימקס שהוא בשלבי העבודה. זה מאוד, מאוד מאוד בסיסי והתחלתי, אבל בוא נשמע לכם גם את השיר המקורי. אתם מכירים אותו? Happy של פרל ווליאמס. עכשיו, לקחתי מפה גם סימפולים. אני מניח שכולם מכירים את השיר הזה. קצת קדימה. עכשיו, אם תחפשו רימיקסים לשיר הזה, אתם תמצאו כמה רימיקסים. פה אני נגיד, שוב, מנסה לסמפל ולהביא אותו כמה שפחות. אז זה רימיקס לא גמור, זה לפני נגיד שלב שעדיין לא הכנסתי את המידי של השיר. אני פה מנסה ליצור איזה משהו בלי המידי של השיר, בלי כאילו הניגון המקורי של השיר. ופה אתם תשמעו סימפולים שכמו שעשיתי מקודם, זה הערוץ, זה הסימפולים, הוא נשמע והם כולם מוכסנים פה. אז זה הולך ככה. וגם הנמחתי את המהירות, וברגע שהנמחתי את המהירות, מהמהירות המקורית, הסאונד של הזמר גם הולך להשתנות. השאלה אם זה טוב לי או לא. אם אני אוהב את זה או לא. בוא נשמע נגיד פה. הסימפולים האלה. יש לי פה הווקל הזה. הסימפולים האלה. אני יוצר עבירה חדשה. עבירה חדשה. מה נותן הפלאגין אולטראפ? לרוב, שתכף אני אענה על השאלה, לרוב כבר בזכות אלה אנחנו יודעים באיזה שיר אנחנו נמצאים, באיזה רימיק אנחנו נמצאים. אז אני יכול רק לקחת עוד חלקים קטנים כמו שעשיתי פה, נמשיך את הקטע כאילו בסימפולים. היי, אלי, שומע אותי? כן. רק שנייה ברשותכם. אוקיי, זה ככה בגדול. אז פה יש לי סימפולים גם מהקטע, ויש לי גם בנייה חדשה, וזו עוד דוגמה של איך להתניע, לאיזה כיוון לקחת את זה. מה השאלה שהייתה? אני רק אומר, זה מורן, שאנחנו צריכים ככה להתכנס לסיום. כן. שאלות אולי בקרוב, תוך ככה 5 דקות. זהו, אז בגדול חברים... רגע, אפשר לשאלה?
בגדול זה מה שרציתי, זה התוכן שרציתי, אני אשמח לשמוע גם שאלות שלכם, מי שרוצה להוסיף משהו, להדגיש. מה זה? פלאגין אולטרה-טאב. אולטרה-טאב זה דיליי. דיליי שעושה את זה בצורת טאפ דיליי, אם אתה יודע מה זה טאפ דיליי. זה מובנה בתוכנה כבר או ש... לא, לא, לא. יש המון פלאגינים שפה הם שהם אישיים שלי, לא של התוכנה. כאילו דברים שקניתי ואורתי. שאלות על הרימיקסים חברים? משהו שאמרתי שהוא לא ברור שתרצו שאחזור עליו? בקטע הזה אתה ניגנת את המלודיה, ג'ימג'מת אותה, קיבלת את הערוץ הזה? מה, איך... לא, פה יש לי רק את הווקל, ואין לי כמעט מידי, חוץ מהבייס פה, שהוא אלפה, הוא מאוד קבוע. חוץ מזה, אין כלום שהוא ניגון, רוב התפקידים הם כאילו בסימפולים, סמפלים. אוקיי, יש פה איזה תפקיד, בוא נשמע מה זה. הכל זה קלאפים, נראה את זה. זה קלאפים, זה סמפלים, אין פה ניגון יותר מדי. עכשיו בשלב הבא הייתי הולך בטרק הזה ולוקח עכשיו את המידי, את הניגון, ומתחיל לחפש איפה אני יכול להכניס קצת מהאקורדים אולי או משהו מהשיר המקורי לפה גם מבחינת ניגון, אבל לא חובה. עוד שאלות חברים? כן, איפה אפשר לשמוע רמיקסים שלך שעשית? אני אשמח לשמוע. אני אשלח קישור תכף וישלחו לכם, אבל בגדול אני עושה רמיקסים לרוב לחתונות. וזה בערבית, ומוזיקה בערבית, אז אני אשלח לכם לשמוע, בכיף. תודה. תודה רבה, היה ממש טוב. שמחתי להיות איתכם חברים, מקווה שמעתי משהו חדש, נהניתם, ושיהיה בהצלחה לכולם. תודה גם לך. תודה רבה, אלי. ביי, להתראות. ביי.